יש לי שיר שקוראים לו תמיד אהבה, וכשהקלטתי אותו, אז הייתי בתוך האולפן, כבר שרתי 6 שעות, כבר לא היה לי כוח, ויהודה עדר הפיק שירה של התקליט הזה. ואני ישבתי שם, ויש משפט שאני שר, זה יפה, אני עושה, נהיה לי תמיד בלבל, וזה חשוב לי יותר, ונגמר לי אוויר, ועשיתי נשימה כזאת וזה. ואני אמרתי, חרא, וזה, עזוב, די, מספיק, מבאס, נלך הביתה, אין לי כוח לזה יותר. ואז יהודה אמר לי, לא, לא, יש לנו את זה, הכל בסדר. ואז אמרתי לו, מה יש לנו? אין כלום. אז הוא אמר לי, לא, לא, ככה זה. זה יישאר עם הנשימה הזאת. וככה זה בתקליט, וככה זה נשאר. כי לפעמים הטעויות שאנחנו עושים, באומנות בכלל, הם הדבר הכי יפה והכי חשוב.